אם כן, הגענו לכאן, למחוץ למשרד הפנים, המקום אליו מדי יום נוערים אלפי נאוריים כדי לשנות את שמם. בין היתר, בגלל הסטיגמה השלילית שנוצרה סביב אותו שם. יצאנו לפגוש כמה נאוריים שאולי ישברו לכם את הסטיגמה הזאת. אני נאורי פרידמן, בוגר 8200, עשיתי 5 יחידות במתמטיקה, אני מתנדב עם אוטיסטים ואני רואה חשבון. אני מורה ליוגה ומנחה סדנאות טנטרה. אני מורה למלאכה בבית ספר אנתרופוסופי, ואני מאוד אוהב צמחים וגם ילדים. אני נאורי ואני המנכ"ל של הטכניון. אנחנו נאורי הלא צ'חצ'חים! אם כן, זה הוכח. יש גם נאורי אחרים, נאורי בני טובים. ואולי אם יש לכם שם שאתם אוהבים, תדבקו בו, תלכו איתו עד הסוף. כי בסוף השם שלכם הוא הלב שלכם, ואתם צריכים לזכור את זה. למה? אביטאי! מה קרה?